אחד הנושאים שמאוד מאוד מסקרנים אותי לאחרונה זה כל הנושא של תרבות ארגונית, ונתקלתי בספר שנקרא קלצ'ר של וויליאם וונדרבלומן, שמדבר על תרבות ארגונית. למעשה הבחור הזה היה לפני כן קומר, הוא למד איך לבנות את הקהילה שלו, ואחר כך הוא פתח חברה שעוסקת בגיוס והכשרה של עובדים במקומות אחרים, ואיך בונים בעצם קהילה. הוא סיפר על תהליך מאוד מאוד מעניין שאני רוצה לחלוק איתכם, כי אני הולך לעשות אותו בעסק שלנו, ואני בטוח ממליץ לכם גם לעשות אותו בעסק שלכם. הוא קורא לכלל העובדים לישיבה ואומר להם, תגידו, אני רוצה לשאול אתכם, כשאנחנו מתפקדים בצורה הטובה ביותר, תיקחו את החודש הכי טוב, את השבוע הכי טוב, את החודש הכי פגז שהיה לנו כל השנה הזאת, הצלחנו בו כל כך, מהי הדבר האחד שעשינו שונה מכל המתחרים בשוק שלנו שגרם לנו בחודש הזה להיות הכי טובים? ולמעשה הסיבה שאני כל כך אהבתי את הדוגמה שלו, כי אצלו הדוגמה הזאת הייתה crazy fast. זה מה שהוא אומר, crazy fast, להיות מהירים בטירוף. הוא נתן דוגמה על כמה מהר הם עונים ללקוחות, כמה מהר הם נותנים שירות, כמה מהר הם מעבירים הודעות מאחד לשני. והאמת שגם הארגון שלי עובד crazy fast. זה בעצם מה שאנחנו מייחדים את עצמנו. אחת התכונות, מן הסתם, אם לא היינו יועצים טובים, לא היינו חברת ייעוץ כל כך גדולה ומצליחה. אבל אחת התכונות שגורמת לנו להצליח בצורה בלתי רגילה, היא העובדה שאנחנו מסוגלים לתת שירות ב-10 בלילה ללקוח, ואם הוא לא מקבל את השירות מבן אדם אחד, וזה דורש בן אדם אחר, ב-10 וחצי כבר עונה לו הבן אדם השני, כשכולם בבית, ואף אחד למעשה לא אמור בכלל לעבוד בשעות האלה. אבל אף אחד בסקסס לא מרגיש שהוא עובד. אנחנו באים למשפחה, וכמו שבמשפחה עם הבן שלי היה מבקש מים כרגע ב-10 בלילה והייתי קם להביא לו, אותו דבר אנחנו נותנים שירות ללקוחות שלנו. מה אצלכם בארגון מייחד אתכם? בשבוע או בחודש שעשיתם את התוצאות הטובות ביותר, מה התכונה שמייחדת אתכם בעסק שלכם אל מול כל השוק שלכם, אל מול כל המתחרים שלכם? את התשובה הזאת אתם תקבלו מהעובדים שלכם. תעשו איזו ישיבה משותפת, תכנסו את כולם ותשאלו אותם את מה שלימדתי אתכם כרגע. תיקחו את התכונה הזאת ותשימו אותה בכל מקום. תתחייבו, תגידו, מעכשיו זה המוטו שלנו. אנחנו רוצים להיות crazy fast. אנחנו רוצים להיות ברמת שירות הגבוהה ביותר. אנחנו קצה הטכנולוגיה, אנחנו כל פעם בקאטינג אדג', אנחנו מביאים את הדברים החדשים ביותר. מה אצלכם מייחד אתכם כארגון? קחו את אותו דבר ותעצימו אותו ואתם תעלו על כל השוק. אז יאללה חברים, אנחנו נתראה בשיעור של מחר. אם אהבתם, אתם יודעים מה לעשות, שתפו את זה עם מישהו אחר שגם ייהנה מזה. יאללה ביי.